עכשיו ננסה לעשות קשר בין בריאות לפשיטת רגל לבין הפריפריה. ערב טוב לך, פרופסור קלוד ברבי, בית הספר למדיניות ציבורית. נכון. תגיד לי, מה זה הקטע הזה? קראתי את התחקיר לפני התוכנית, למה בפריפריה פושטים יותר רגל מאשר במרכז הארץ? מה הקשר? אז קודם כל, כשמסתכלים על סטטיסטיקה תיאורית, כלומר רוצים לראות איפה פושטי הרגל נמצאים, אכן רואים אותם בעיקר בפריפריה. בפריפריה המשכורות נמוכות יותר, הסיכוי למצוא עבודה הוא נמוך יותר, סוגי העבודות הקיימים הם יותר בעייתיים, וגם במשק של תעסוקה מלאה כמו שאנחנו עכשיו, כאשר יש הרבה תחלופה בין מקומות עבודה, בפריפריה הרבה יותר קשה לעשות את זה. אבל צריך לקחת בחשבון שכאשר אנחנו מסתכלים על המודל הלוגיסטי, זה אומר שכאשר אנחנו מסתכלים על כל המאפיינים של אדם ומשווים אותו לאדם אחר דומה לו, אז דווקא במחוז מרכז, בתל אביב, זה המקום המסוכן ביותר להיות, או יותר ששם... לא, לא הבנתי את הנקודה, סליחה. שם מסוכן יותר להיות. אחלי, לא, בלבלת אותי. אמרת, ואז אמרתי לי, אבל בעצם לא הבנתי. אז זהו, שבעצם מה שקורה זה שבתל אביב בדרך כלל אנשים גם מרוויחים יותר. ובדרך כלל יש להם מצב סוציו-אקונומי יותר גבוה, בריאות קצת יותר טובה וכו'. ולכן, אם אנחנו משווים את אותו אדם, שיש לו את אותו מצב בפריפריה ובתל אביב, בתל אביב מצבו גרוע יותר. אגב, ירושלים, הסיכוי הכי נמוך לפשיטת רגל, למרות היותה עיר גדולה, ולא בפריפריה. עכשיו תראה את הקטע, ואני אשאל אותך, עורך שואל למה, ואני רוצה לחדד את הלמה. אילת, עיר תיירותית, סיינית פשיטת הרגל. נכון. ירושלים, עיר הקודש, אין בעיה... תגיד לי, אנחנו מדברים פה על הלכה, על דת או על ביזנס? לא הבנתי. אז אני יכול עוד יותר... הכל הפוך. אז זהו, אני יכול להקצין את זה ולומר... יש לך פתרון? לא פתרון, אולי רבע כיוון לתשובה. תן כיוון. הרבה מאוד אנשים שירדו לאילת לעבוד בתיירות, אתה יודע, זה ים, נופש, קצת יותר קלי דעת. מאשר הירושלמים המכובדים כמוני, שאתה יודע, בודקים צעד צעד, לאט לאט, שמרנים. אתה אומר ירושלמים יותר סולידים, יותר זהירים. אבל אז איך תסביר את נצרת אלית, את הקריות, את דבריה? שמה איתם? שגם הם בסיכוי מאוד גבוה לפשיטת רגל. לא תראה, עיר תיירות. אני דווקא אתן לך פתרון אחר, שדווקא יותר מתקרב להנחה שלך. גם אלעד, בית שמש, בני ברק, הסיכוי הכי נמוך לפשיטות רגל. אז שוב, ישראל, ישראל, בטח בשם, עזרא ומגיל. מה, כשאין ביזנס, אתה גם לא פושט רגל. הבנת? אז מסתבר. הוא אומר דעת, תהיו דתיים, תפשטו פחות רגל. הנה, תראו את המצלמה. פה אנחנו כבר, אנחנו קצת משנים. אז זה לא לגמרי... הדתה, הדתה. זה לא לגמרי דעת, אבל קהילתיות, עזרה לזולת. גמחים, גמח פושטי רגל. העובדה שאדם שנקלע לחוב, הרי בסופו של דבר יש היום מעל 2.5 מיליון תיקי חוב בישראל, על בערך משהו כמו 700,000 חייבים, פרטים חייבים שונים. אנשים נקלעים לחוב, איך הם פותרים את הבעיה? הולכים לבנק, לא מקבלים הלוואה. במקרה כזה, אדם שנמצא ביישוב קהילתי, במקום תומך, יכול אולי לקבל מהשכונה, מהחברה. אני רוצה לקחת את זה, אני מבין את הנקודה לפשיטות רגל, אפשר להרחיב את זה עוד הרבה, אבל זה קשור קשר ישיר למצב רפואי, לנכויות ולבעיות בריאותיות, וזה כבר, דני, זה כבר לא משחק. אנשים כאילו, אם אתה בפריפריה, לוקחים ללב, כאילו, ככל שאתה בפריפריה, אני אומר את זה בהגזמה, אתה חי פחות שנים מאשר שאתה מתקרב למרכז. זה נכון כן. להגיד את זה או? זה נכון בהקשר של פשיטות רגל, אנחנו בהחלט, אם אני צריך לדגום מישהו מתוך האוכלוסייה, והאדם הזה הוא, הסיכוי שלו לקבל צו כינוס הרבה יותר גבוה כשהמצב הבריאותי שלו נמוך, ואם הוא קיבל צו כינוס, אני יכול בהסתברות של פי 3 לומר שיש לו בעיות בריאותיות, ויש לו בערך 25% יותר סיכוי לתמותה. אתה אוהב שאני שם? שזה המון. אתה אוהב שאני שר? אני מה? סליחה. אתה אוהב שאני שר? ראית ששרתי מקודם? כן, ראיתי. אתה יודע למה אני רוצה לשאול אותך את זה? למה? למה החרדים הכי מערכי חיים? אז אנחנו חושבים שזה בגלל עזרה הדדית ובגלל קהילתיות ובגלל העובדה שיש חברה ואתה נפגש עם היקירים לך או אנשים שאתה חברותה שלך שלוש פעמים ביום. גם אני הולך איתך. והבדידות. חברים, יש פה אמירה. האמירה היא שיכול להיות שמה שטוב לנו בחיים זה בסוף לא הריצה אחרי עוד כסף ועוד עושר ועוד הישגים חומריים, אלא
אני עכשיו שם את הדת בצד, לדעתי גם הדת עוזרת, אבל העניין של הקהילתיות והעזרה ההדדית ומשפחה וכבוד להורים, הם אלה שבאמת יאריכו את החיים שלך. בסופו של דבר, בטח. נכון. נוסיף לעניין הזה, אתה יודע, את הבלוף של העוני החרדי, לכאורה. אתה בודק אצל החרדים... זה בלוף לגמרי. תסביר. מוכח, אגב. קודם כל, מבחינה כלכלית, אתה לא בודק את העוני ביחס לתל אביבי, אתה צריך לבדוק אותו ביחס לחברה קהילתית כמוהו, בלי טלוויזיה, בלי טלפון צלולרי, בלי כל מיני הוצאות שיש אותם בחברה החילונית. זה דבר אחד. לפי הערכות שלהם מדובר ב-10-12% ולא 50%, יש מחקר כזה של אחד מהמכונים. אבל בהגדרה של החרדים, שאלו אותם במחקרים, מבחינת העושר, הם נמצאים ברף העושר או המבסוטיות מה החיים, נקרא לזה, סביעות הרצון מהחיים, הכי גבוהה מכל ציבור אחר בישראל. נכון, וגם תוחלת החיים שלהם בין הגבוהים. במשפט, כי אנחנו צריכים לסיים, מה המסקנות שלך מהמחקר הזה? המסקנות שלי הן בעצם שאם יש מקום, אנחנו צריכים איפשהו לנסות ולתת את התמיכה, אותה תמיכה שקיימת בטבעה, למשל, במקומות הדתיים והחרדיים יותר, גם ביישובים שאינם, כדי שיהיה אפשר לתמוך ולא להשאיר את אותם אלה שהם בסיכון גבוה לבריאות, לתמותה, לפשיטת, כלומר, בגלל פשיטת רגל, אבל לבעיות אחרות, לעצמם בלי עזרה בכלל. פרופסור קלוד ברבי, בית ספר למדיניות ציבורית, תודה רבה לך. תודה לכם. מעניין. תודה.